נעביר את זה למחשב שלי ונעשה... חלק 2! טה-טה-טם, טה-טה-טה-טם. וואי. אנחנו בשועממים, יושבים על ספסל. ספסל! הוא קם ומוציא ענף כלשהו. תומר, בוא נכניס את זה למיקסר. למה שנכניס את זה במיקסר? ואז נזריק את זה. למה שנזריק את זה? שזה גרס. זה לא גרס, זה דשא. לא, זה לא דשא, זה סוג של צמח. אוקיי, בוא נשן את זה. יש לך נייר? לא, לך יש נייר. לא. יש לי טלפון. טלפון! הנה, רואה? נדחוף את זה בתוך נייר. נשן את זה. הוא רצה לדחוף את זה. אנחנו רואים את זה? איפה זה? זה, תעשה לך זה ששם, כן. הוא עושה זין! תומר, חלאס מתפסטל. אני מתפסטל. מה לעשות? מכללת אפיק! תומר, די. פרצוף ירוק. פנס לא היה לו שלם. פרצוף רגיל. פנס שלם. מה? לא היה לו פרצוף רגיל קודם. לא, הוא תמיד חייך ככה. לא, היה לו... אני זוכר שהוא לא היה ירוק. הוא היה כחול. הוא היה סוטה, כחול, כחול. אני זוכר שהוא היה רגיל, בצבע רגיל. באמת? לא ירוק. ילדה רנדומלית. מחביאים את המצלמה. למה נראה לי הגיע הזמן לברוח? ילדים רנדומליים. תומר, אנחנו בורחים, בוא. למה שנברח? ילדים רנדומליים היו פה. איצטרובל! פאקינג איצטרובל, תראה לצופים, אתה איצטרובל! אוי לא, הוא זורק אותו! ואז הזה, הייתי קרוב. אינסטוף. כוסות קפה! תומר, די. כוסות קפה! לא קרה לך בשביל. מה? איך, מה זה? זה כפית. סבל! זה נראה לי כפית ועוד משהו. יש שום כפי! תומר, די לדבר. אני יודע, אני עושה את זה בכוונה. אז אל תעשה את זה בכוונה. לא, אני לא רוצה להיות כמו קוקסינל. לא משנה, עזוב. וואפה. נו, איזה מגניב הוא! אווה! שיט. הגיע הזמן לעשות מה שתמיד רצינו. תתגלש במגלשה. הולכים להתגלש במגלשה! מה לדבר כמו קוקסינל? לא רוצה. אתה מודש קוקסינל. אני לא קוקסינל, אני פשוט עושה ככה, בכוונה. סתם ככה. לא אכפת לך! לאף אחד לא אכפת! מזרן! מה נעשה איתו? מי מצלמים? וואו, הוא זורק את זה! סתם. וואו, זה לא מכיר את זה. בוא. אני אצלם עכשיו. אמרה לך אני. מה, עצרת? לא, אני מסתכל. למה אתה עושה את זה? לא, אני רוצה לראות איך אני הולך. הופה, איזה הליכה מגניבה יש לי. בוא נצלם את פארק. מי? לא, בואי נלך לפארק של עד הבית שלי, יותר מגניב. שנייה, אני מצלם. פארק שנמצא בשכונה שלנו. תומר, תביא, אני רוצה לצלם את הרגליים. דביל! טוב, בוא נהיה פה בינתיים. לא רוצה, אני רוצה להיכנס בפארק שלי. בוא נצלם את הפארק אקסטרים הזה. כדור. תומר. טוב, נכון. נלך לנו עוד איזה שעות. אנחנו כל כך מעלים את זה. כן, אנחנו כן מעלים את זה. לפייסבוק. לא, נדע. לחבק עצים. למה שנעלה את זה לפייסבוק? אנחנו לא נעלה את זה לפייסבוק. יופי. אנחנו נפרסם את זה בפייסבוק. לא! טוב, סיימת לצלם את הרגליים שלך? לא, נראה לך? בוא נשאר בספסל בינתיים. צודק. ספסל!
יש לנו דרך ארוכה. ארוכה מאוד. 2 דקות הליכה, אתה יודע כמה זה? תן. קולה. תן. די לצלם את קולה. לא, אני הולך לצלם הרבה דברים. אם זה משפריץ עליי, אני ארביץ לך. אוקיי, עכשיו זה על הספסל. אני אעשה לך וויג'ט. לא, אתה לא. קולה. פאק. דפוק, אה? קולה. שמן. גזים. יש איזה חומר סיכה, סוס. חומר סיכה, לא! סתם, אז אני אדבר כמו קסינל. בסדר. הנה מועדון אגרוף. מועדון אגרוף. הייתי שם. רק שנייה. זהו, מועדון אגרוף. מאחורי הספסל. וואי, לא כיף פה. מה אנחנו נעשה עכשיו? לא היו אסטרבלים על הגג. למה לא היו אסטרבלים על הגג? אין לי מושג. קודם היו שם אסטרבלים על הגג, אבל גם עכשיו אין אסטרבלים על הגג. קולה. יש איזה מנקה רחובות שמנקה שם? על הגג. כן. כן, על הגג. כן. סטלן. הולי שיט. קולה. אופס. נשפך לי קצת. טוב, בסדר, אני אפסיק. צריכים לעלות סרטון בעל מסר. למה שזה יהיה בעל מסר? לא יודע. אל תראו כאלה סימנים להורים שלכם. לא כזה סרטון. אז איזה מסר אתה רוצה? סרטון שלם, לא הקדמה. סרטון שלם בעל מסר. כן. נעשה סרטון ובסוף נגיד מה המסר? לא. לא נגיד מה המסר? לא. אז מה? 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 אידיוט! הוא אידיוט. בניין! כל ה... למרות זה לא בניין, זה בית. בית, תיקון. שוט! למה כזה שקט פה? כי אין פה אף אחד. בטח שיש פה איזה 20 ילדים. טוב, אני רואה פה 2. ואותנו. אנחנו לא ילדים, אנחנו נערים מבוגרים. אין כזה דבר נערים מבוגרים. נערים מתבגרים, בסדר? סטלן. מקום יפה. מקום קוקסינלי. יש לי. בוא נצא לקלאס ונתחיל לשחק. מה נעשה? נצא לקלאס. אוקיי. בוא נמצא משהו לצייר איתו קלאס. קולה. קולה! לא. לא. טוב, שום בוא נראה קולה. איך הפארק הזה של ליד הבית שלי. אוקיי. לא כזה רחוב, לא. רגע, איזה פארק ליד הבית שלך? חול. חול? אני אראה. לא היית פה מזמן. תזכיר לי, אני אולי זוכר. לא זוכר, בוא נעזור. הפארק הזה, הפארק הכחול הזה. זה פארק יותר טוב. כן, לא מכיר. כן, אני יודע. לא מכיר, פשוט בא. בסדר, אני יודע. עכשיו אני אצלם עכשיו אני אעשה, לא יודע, מה? הליכה של שנינו. יאללה. אנחנו כל כך קולים. עכשיו רון, נעשה תרגיל מגניב. וואו! וואו, בום! התרסקות! עכשיו אני אידיוט! וואי, תומר, עם מקצוען, לא נפלת. יודע. וואי, תסתכל את הטויוטה הזאת, אני חייב לשרוף אותה. טויוטה ומזדה. רגע, מה שלהם חייב לשרוף. מזדה וטויוטה. לא סובל טויוטה. וטויוטה. ומזדה. או פאק, ועוד הרבה אוטואים. הדרך הזאת היא ארוכה. הדרך הזאת ארוכה מאוד. נראית ארוכה, תומר. איזה דרך ארוכה. תגיד, איפה כלב הומו בחצר? הוא היה פה, לא? כלב בחצר? כלב הומו בחצר? כן. כן, צריכים לצלם את זה. איפה זה היה? פרחים! רגע, שנייה. די, איפה זה היה? סביר תאי. נקרב. די, תומר, בכלל, אתה לא רוצה בוא, יש פרחים. תעשה פרסומת, פרסומת? כן. אוטו מתקרב. הוא פונה. משגע אותי. מה? הוא משגע אותי. אוטו, טנדר. אני יודע להרוויח כסף. איך נרוויח כסף? במקום לימונדה בחצר. למה שנעשה את זה? שם אין לנו, אנחנו צריכים כסף. כן, אנחנו צריכים כסף. לנו יש משבר כלכלי היום בעולם הזה.
וזהו. אל תדבר ככה. מה? אל תדבר ככה. טוב, נו, בסדר. אתה מזכיר לי כאן חדשות. אני יודע, זה לא מה אני אומר ככה. אני מדבר ככה. הטנדר חזר! טנדר! במקום לעשות מה שילדים נורמליים עושים.